לכל מעשה שאנחנו עושים, או למצווה שאנחנו מקיימים, יש גוף ויש נשמה. הגוף זה עצם המצווה. הנשמה זה שמחת הלב והרצון שלנו בלב לקיים את המצווה. אבל הרבה פעמים, בגלל הניסיונות, הקשיים, ההתמודדות היומיומיות שלנו, אין לנו לב, אין לנו רצונות, אין לנו אור לקיים את המצוות. אומר רבי נחמן, הקדוש ברוך רוצה שנקיים את המצוות עם נשמה, עם פנימיות, עם האור, השמחה, החיות והרצונות. איך אנחנו זוכים לזה? אומר רבי נחמן שהקדוש ברוך הוא שולח לנו קשיים ומניעות. וכאשר אנחנו מתחזקים ואנחנו לא מוותרים, אנחנו רואים שיש לנו קשיים לעשות דברים מסוימים, לקיים מצוות מסוימות, ואף על פי כן אנחנו לא מוותרים ברצון, בתפילה, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תעזור לנו לקיים את המצווה. אומר שהמניעות והרצונות שלנו בוראים את הנשמה של המצווה. זאת אומרת, לזכות ללב של המצוות, לפנימיות, לאור הפנימי שלהם, זה על ידי ההתחזקות וההתגברות שלנו לא לוותר לקיים. אנחנו לא דוחקים את השעה, לא שוברים את הכלים, אלא ממתינים בסבלנות, אבל מבקשים מהקדוש ברוך הוא ומתחזקים ברצונות. ועל ידי זה בוראים נשמה למצוות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.